מה קורה חברים? ברוכים הבאים לסרטון חדש. בסרטון של היום אנחנו נמצאים פה עם אוריאל, חבר'ה. אוריאל, תגיד שלום. מה קורה? חבר'ה, אנחנו היום עושים מפת קריאייטיב מטורפת לצאת מהביוב, משהו כזה. אז חבר'ה, אנחנו פשוט נתחיל וניכנס לתעלה. זה מקום יפה. מקום מאוד יפה ונקי. אוקיי, הגענו פה לריספאונד. יאללה. יש לנו פה... כן, יש כאן כמה תעלות, בואו נראה מה זה. אוקיי, הגענו לטראפ, הגעתי גם לטראפ. זה הרג אותי, זה יופי אחי. בואו נראה, אומייגאד, מה? בואו נבדוק פה. אולי זה משהו בשחור אחי, יש מצב? בסרטונים של אפק וכל אלה הם נכנסים בשחור, לא אפק, כל הפלאשים האלה, זה נבדוק דברים פה וזה. היי אחי, הגעתי. בוא סתכל. תחזור שנייה, תראה. לא ראיתי את זה, אבל מה זה? וואלה, נכון. פה. הנה, אומייגאד. הגעתי בו לריספאונד ו... האור מסמל את המקום. יש כאן שתי ריבועים, בוא ניכנס אליהם. הנה, נכנסתי לאחד ובוא נראה לאן אני מגיע ו... כמה תחזור. מה? תחקור פה כל מיני דברים. כן, זה משהו. למעלה אין כלום אחי. תבדוק. אין משהו במחשב. לא. היי אחי, מדרגות. אחריך. מה זה אחי? אתה מוצא מה? למה אני לא מוצא דברים? בוא. מה זה? מה אמורים לעשות? טוב, תחפש. יאללה, בוא נחפש. עכשיו תוריד למצוא דברים, אתה מבין? הנה. הופה. יאללה, בוא נראה. ריספאונד. בוא. כמובן, לעבור את זה. יאללה. ומה אמורים לעשות? תבדוק אולי בקירות יש משהו. בוא אחי. תבדוק בקירות אחי, זה יכול להיות בכל מקום. אחי. תסתכל למעלה. וואלה, מה זה שם? בוא נלך לשם. אני לפה. יאללה בוא נראה, נראה לי הגעתי. מה אחי, טראפ, נו מה? מה זה? שלי, בוא לשלי, לא משנה. רגע, מנסים לתחמן אותנו. תחזור דקה לאבנים, לאבנים. לאבנים, רציתי לחזור לשם, אולי... לא, יכול להיות אולי יש משהו. הנה, עוד דלת, בוא. הנה ריספאונד, עוד ריספאונד, מה זה? טוב, אני מנסה את זה, תנסה את הזה. בוא נראה מה יש לנו. בוא נראה. הנה, הגעתי גם לפה, לריספאונד, בוא נראה. אני אלך אליו. אחי, זה הפיל אותי. רגע, לא נראה לי, בוא נבדוק, אני אלך לשלי ו... הנה, הגעתי אחי, מה? עוד הפעם. תחפש באבנים אולי דברים, אני יודע. כן, יש שני מסלולים, אז בטוח יש. הנה, יש כאן לתעלה כזאת, בוא נראה מה יש בפנים. איפה אתה רואה תעלה? הנה, פה יש כאן כזה, רגע, לא נראה לי אפשר להיכנס. דלת. וואלה, פאק. וואי, בוא ניכנס. הנה עוד ריספונד, בואי נראה. אולי זה גם סתם פייק, אחי, בוא. אולי זה סתם פייק, בוא. הופה, ספאונד. יש כאן באונסר, ספאונד, ובוא נראה. טוב, אני הולך ל... אתה הולך לירוק אותם. אני הולך לירוק, ואני עומד בירוק. מה? מתתי? אוקיי, אדום הורג. כן, אני הולך לכחול. בוא נראה אחי, כתום מחזיר להתחלה, כתום... מה? אני עושה ריספון. כחול גם הורג, אחי. מה הקטע? אחי, אל תיתן לי את הכתום. תחפש אולי דברים פה, תחפש. היי אחי, נפלתי לפה, מה זה? אני עליך. מה זה? עוד יפה, הנה הכחול. איזה כחול. ריספאונד, קליל, בוא. דלת כמובן. יאללה, בוא. תחפש פה דברים, יאללה. קשה, זה קשה. אחי, מצאתי משהו. מה, אני בא. מעבר. מה יש כאן? לא, אין פה כלום אחי, לא משתנה. בדוק? תבדוק טוב. הם מתוחכמים. אי אפשר לטפס אחי, ניסיתי. בצד שלך היה... הנה, תסתכל, הגעתי לאיזה. זה התחלה, שיט. לא היינו בהתחלה. זה התחלה. תחפש פה דברים וזה. מה זה? מה זה פה? what the fuck, מה זה? כאילו, מתחכמים אותנו פה. מה, זה... לא יודע מה להגיד לך,
וריספאונד, איזה יופי. הנה בוא נעבור את זה, בוא נעשה. הגעתי לטראפים. אחריך. פה, תסתכל, פה יש 2, פה יש 1, ופה יש גם 1. אז בוא ל2, בוא ננסה מה יש פה. יש כאן 2 כאילו. ריספונד! אומייגאד. אוקיי, אני הולך לפה. טוב, אני הולך לפה. אני אומר שאתה תמות, אני לא, מתתי. תנסה, הנה, יש שם עוד משהו. בוא ננסה לעשות להם בייטים. רגע, תנסה לעשות להם בייטים. פאק, אני אמרתי לי. טוב, בוא נראה את הילד פה, בוא נראה מה יש לנו. בוא, ריספונד. אחי, דן. זהו, סיימנו. לא. לא, אחי. נוט, what the fuck. יואו! טוב, יש כאן חץ, תחפש פה דברים, בתוך הקיר כמובן. הנה אחי, טוב, חליל מן הסתם. איך אני יודע פה, מה זה? הנה. הופה. מה יש לנו פה? לא מאמין, אחי, חשבתי סיימנו, אז פתאום. הספקתי לי גם, יאללה. ובאונסרים, אחי, השמאלי. מה יש שם? לא יודע, אין פה טראפ, יכול להיות שיש שם. אין שם טראפים? אין. ראיתי, שקי אחי, זה נכון. אוקיי, בוא נראה. כי רוב המשחק זה טראפים. טוב, בוא נראה, יאללה. עכשיו הקטע של עמוד. טוב. מה יש לנו פה? לא, מתתי. אני מנסה לזה בייטים, כי זה לא נושא, אני לא אוהב. טוב, אני מנסה את הזה. הגעתי מהר. ספון, יש כאן ספון. אומייגאד. מבקר חמור. טוב, בוא נראה. זה נראה מבוך כזה, תחפש פה דברים, אני יודע. איזה סגול? יש כאן לפידים, עכשיו אני שם לב. נפלתי לטראפים, מה דפק? לאן אנחנו אמורים להגיע? אני לא מבין כאילו. טוב, אני הולך אחרי הצהוב, הלפיד הצהוב, בוא נראה לאן הוא מבין אותי. נו, עוד פעם זרקתי, מה הקטע? זה עורר? אני הולך לצהוב פה. נו, הרגתי. בינתיים לא הורג שום דבר. לא, אחי. מה? פאק. איזה מגניב. מה זה? מה זה? סיימנו. בוא נראה. סיימנו אחי את המפה. זהו, אין. ג'י חבר'ה, אנחנו סיימנו את המפה חברים יקרים. מה? וואו חבר'ה, אז אנחנו סיימנו את המפה, ג'י חבר'ה. מקווה שנהנתם מהסרטון, אם אהבתם תשאירו לייק ותנו סובסקרייב לערוץ, זה מאוד יעזור חבר'ה. אז בואו נגיע ל-200 לייקים, וחבר'ה עד כאן, נתראה בסרטון או בלייב הבא חבר'ה, ויאללה ביי.